איזה סוגים של נזק יכולים להתרחש כתוצאה מתאונת דרכים? בדרך כלל, שני סוגים של נזק יכולים להתרחש בעקבות תאונת דרכים. הסוג הראשון זה מה שנקרא נזק גוף, והסוג השני זה נזק הרכוש שיכול להיגרם לרכב המעורב בתאונה, או מה שנקרא נזק פח. לכל סוג של נזק יש את מסלול התביעה המיוחד שלו. נזק גוף תובעים לפי חוק מסוים, ונזק רכוש של הרכב שלנו יכולים לתבוע לפי חוק אחר. נזק גוף תובעים לפי חוק הפיצויים לנפגעי תאונות דרכים, שחוקק במיוחד לנפגעים שניזוקו כתוצאה מתאונת דרכים. לפי החוק הזה, אנחנו לא צריכים להוכיח אשמה. זאת אומרת, אפילו אם אנחנו אשמים בתאונה, בתאונת הדרכים, אז בכל זאת אנחנו מקבלים את הפיצוי המגיע במידה ונגרם נזק גוף כמובן. ישנם תנאים בסיסיים הקבועים בחוק הפיצויים, כמו למשל שחייב להיות ביטוח חובה לרכב, שחייב להיות רישיון נהיגה בתוקף לנהג ברכב. אלה תנאים בסיסיים שצריכים להתקיים על מנת שאני אוכל לפנות לקבלת פיצוי לפי חוק הפיצויים לנפגעי תאונות דרכים. הסוג האחר של הנזק שיכול להיגרם זה נזק הרכוש או נזק הפח של הרכב המעורב. במקרה הזה, חוק הפיצויים לנפגעי תאונות דרכים אינו תקף, זאת אומרת הוא לא מטפל בנזק הרכוש, הוא לא דן בנזק הרכוש של הרכב. אז לפי איזה חוק אנחנו כאן תובעים? בדרך כלל נכנסת לתמונה כאן פקודת הנזיקין, ובמקרה הזה מי שתובע את נזק הרכוש צריך להוכיח שהרכב האחר או הנהג אחר אשם בתאונה שקרתה. למה? בגלל שפקודת הנזיקין בנויה על עניין האחריות, האשמה. לכן אם אני צריך לתבוע את הפיצוי מהנהג האחר או הביטוח של הנהג האחר, של הרכב האחר, אני חייב להוכיח שהוא זה שאשם בתאונה שנגרמה, ואז נגרמו גם נזקי הרכוש של הרכב שלי. יכול להיות גם מצב שאם אני מבוטח בביטוח מקיף לרכב שלי, יש ביטוח מקיף, אז אני אוכל לפנות לחברת הביטוח שמבטחת את הביטוח המקיף, ואז חברת הביטוח המקיף מפצה אותי על נזקי הרכוש של הרכב שלי, חברת הביטוח יכולה לפנות במה שנקרא תביעת שיבוב כנגד הרכב האחר. בתביעת הביטוח שלי בביטוח המקיף אני לא צריך להוכיח או להראות מי אשם בתאונה, כי זה ביטוח אישי, זה ביטוח מקיף, אז אני אקבל את הפיצוי המגיע. אבל בתביעת השיבוב של חברת הביטוח שתובעת את הרכב האחר, היא תובעת אותו לפי פקודת הנזיקין, ואז היא צריכה להוכיח שהרכב האחר הוא זה האשם בתאונה. תודה על ההקשבה. אם יש לכם שאלות או כל דבר אחר בקשר לנושא הזה, אתם מוזמנים לפנות אלינו ונשמח לסייע.